אנחנו חיים בתרבות שמריצה מצליחנים. מגיל אפס חינכו אותנו להצליח, לכבוש, לנצח. לא טוב לנו עם 90, אנחנו רוצים 100. לא סתם, אנחנו העם עם האחוז הכי גבוה שזוכים בפרסי נובל. אפילו הקורנפלקס שאנחנו אוכלים בבוקר הוא קורנפלקס של אלופים. כולנו רוצים להיות מצליחנים, נקודה. וגם כשאנחנו באים לעבוד את השם, אנחנו בטוחים שככה הוא רוצה אותנו. אחרת הוא יתאכזב, נכון? אז הנה אחד החידושים האדירים של ספר התניא. השם לא רוצה אותי מצליחן. אחרת, הוא היה בורא אותי ככה. אז מה הוא כן רוצה? וואלה, לא יודע. אז פתחתי תניא. ולכן, אל יפול לב האדם עליו, ולא ירא לבבו מאוד, גם אם יהיה כן כל ימיו במלחמה זו. כי אולי לכך נברא, וזאת עבודתו. אז מסתבר שמה שהשם באמת רוצה, זה שתעשה את המקסימום שלך במסגרת המוגבלויות שלך. את התפקיד שלך לא אתה קבעת. גם לא איזה כישרונות והתמודדויות קיבלת. השם רוצה שפשוט תעשה את העבודה שלך ותפסיק לפנטז על תפקידים אחרים. וזה מעולה, כי עם זה אפשר לעבוד. לפי התניא, יש שני סוגי אנשים בעולם. כאלה שהחיים שלהם מתוקים כמו סוכריה והכל הולך להם, ואנשים כמוני שמרגישים יותר כמו חמוצים. וכמו שבמטעמים גשמיים, דרך משל, יש שני מיני מעדנים. אחד ממאכלים ערבים ומתוקים, והשני מדברים חריפים או חמוצים, רק שהם מטובלים ומתוקנים היטב, עד שנעשו מעדנים להשיב הנפש. מתוק זה טעים, אבל מי יכול לאכול כל היום רק מתוק? ענייני טעם אמיתיים מתענגים על מאכלים עם טעם מורכב. תרצה להזמין? יש לכם אולי איזה עוגת שוקולד מעניינת? מה עוגה? אתה לא רוצה לאכול איזה אוכל? אולי עוד מעט. משהו לשתות? כן, קולה, תודה. פפסי. אז ספרייט. 7-Up. הסודה. מים רגילים. מינרלים. מהברז. ככה בדיוק בעבודת השם. מי אמר שבורא עולם רוצה רק טעם אחד? נכון שהוא רוצה את אלה שהחיים שלהם כלילים יותר, שהולך להם, שהם פחות נתקעים. אבל גם לפעמים את אלה שנאבקים, שחורקים שיניים ובכל זאת ממשיכים. המים שלך. תודה רבה. אפשר חמוצים? יש לנו חלום להיות אלופים על הפודיום. ומורה עולם רוצה אותנו אלופים על הקרקע. להשם יש נחת רוח כשאנחנו עושים את עבודתו הצנועה. בדיוק במקום בו הוא ינחית אותנו. מי צריך יותר מזה?